בוקר טוב. בפגישה היום אני אדון בדרכים אחרות של יציאת התורות של רבי משה קורדוברו אל הציבור הרחב, והיום וגם מחר אני אדבר על ההשלכות של המהלך הזה, לא באיטליה ולא בצפת, אלא במזרח אירופה. כפי שאמרתי כמה פעמים, לקורדוברו היו תלמידים חשובים מאוד, וכמה מהם הכירו אותו אישית, ואנחנו נשוחח היום על אליהו דוידש, וכמה מהם דבקו בתורתו גם אם לא הכירו אותו, והוא רבי אברהם אזולאי, שהוא נולד אחרי מותו של קורדוברו, אבל הוא עלה ממרוקו לארץ, והוא תיווך הרבה מאוד מהתורות של קורדוברו לציבור הרחב, כפי שאנחנו נראה. החיבורים של קורדוברו הם חיבורים ארוכים ומסובכים. הקטנים שביניהם הם אמנם בעלי אופי אחר, אבל הם קצרים מדי. מה שאנחנו יכולים לראות עדיין במאה ה-16, שהשתדלו לקחת מקורדוברו מה שמתאים להנהגת האדם על פי הקבלה, ולהנגיש את זה על ידי דחייה של הדיונים התיאולוגיים המסובכים לשוליים. זאת אומרת, לא מדובר על דחיית התיאולוגיה, אלא במקום לראות בה אחד הדברים המרכזיים בתורתו של קורדוברו, מניחים שהדבר הזה ידוע ומסבירים את דרכי ההנהגה האידיאלית של האדם בלי להיכנס לפרטים הרבים שקורדוברו מציין בהם. לתופעה הזאת אני קורא שבירת התיאולוגיה. דהיינו, התיאולוגיה עדיין קיימת ונמצאת בספרים, ומי שרוצה יכול לעיין. אבל בספרים שכותבים בעקבותיו של קורדוברו, מעוניינים הרבה יותר בדרך ההנהגה שהאדם צריך לנהוג, מאשר באמיתות תיאוזופיות עמוקות. מצטיין בנושא הזה רבי אליהו דוידש, שהוא היה תלמיד ישיר של קורדוברו, שכותב את ספרו ראשית חוכמה, חיבור שהפך להיות אחד הספרים הקלאסיים מהרגע שהוא נכתב ונתפס מיד באיטליה, ב-1575. זהו חיבור ארוך, אבל זה חיבור שאיננו מטריח את הקורא בידע תיאולוגי, אלא בנוי על נושאים כגון שער האהבה, שער העירה, שער הענווה, והשערים האלה הם שערים ארוכים שהולכים בעקבותיו של קורדוברו, אבל מעשירים את זה על ידי ציטוטים רבים, בייחוד מהספרות הזוהרית, וגם מדברים שלדעתי היו לעיני קורדוברו, והוא החליט משום מה לא להביא אותם, והדברים נמצאים בספרו של דוידש, ויש להם השפעה גדולה מאוד, כפי שאנחנו נראה. אני רוצה להתרכז עכשיו בשניים מהציטוטים שמצטט אליהו דוידש, מחיבורים שלצערנו הרב עבדו, לא נמצאים בידינו, אבל היו בחוגו של קורדוברו, ומדגימים תופעה שבאמצעותה אני רוצה לאזן מה ששוחחתי איתכם עד עכשיו, העניין של איטליה. כידוע, צפת לא נמצאת באיטליה, היא נמצאת באימפריה העותומנית, ושולטים הטורקים. בסביבה יש דרוזים. בסביבה הלא רחוקה, דהיינו בדמשק, נמצא מרכז חשוב מאוד של הצופיות מסוג מסוים. מאמצע המאה ה-13, דמשק הופכת להיות מרכז
של תלמידים, של גדול המיסטיקונים המוסלמים, אבן ערבי, שאומנם נולד בספרד, אבל הוא נדד, ותורתו הגיע לדמשק, ושם היו לו תלמידים, והתלמידים האלה היו תלמידים מעניינים מאוד, והם השפיעו על הקבלה כפר בסוף המאה ה-13. אבל הדבר הזה המשיך, ולמעשה עד ימינו, כל מיני אינטלקטואלים צרפתים שרצו לעבור לאסלאם הצופי, היו נוסעים בדמשק. היום אני מניח שפחות. אין ספק שהיה בנמצא חיבור שנכתב כנראה בסוף המאה ה-13 עד חת המאה ה-14, על ידי מקובל ששמו רבי יצחק דימין אקו. אקו, כידוע, לא רחוקה במיוחד מצפת. אותו רבי יצחק דימין אקו, הוא היה בגליל, וכנראה פגש תלמידים של אם ערבי. והוא מצטט בחיבוריו שבידינו מדי פעם מתבודדים, פורשים, שברור שאנחנו מדברים על מיסטיקה צופית. אבל הוא כתב עוד ספר שעבד, וכנראה הספר הזה היה בידי קורדוברו ודוידש, ודוידש מצטט, קורדוברו רק רומז לקיום הספר הזה. מכל ספרי הקבלה שהלכו לאיבוד, הייתי רוצה למצוא את הספר הזה. מסיבות שאתם תראו מיד. ההתנהגות המיסטית של צופים מצוטטת מדי פעם אצל דוידש, בתוספת כמובן של הרחבה, של משלים או סיפורים, שזה דבר לא כל כך תיאולוגי, אלא סוג מסוים של השפעה על אנשים שהם צריכים דוגמאות כיצד להתנהג ופחות תיאוריות מפותחות. המשלים האלה השקועים בספר ראשית חוכמה הגיעו אחר כך לחסידות שציטטו אותם, שזה אין ספק כאן האם כן או לא. הציטוט הראשון שאני רוצה להתרכז בו הוא דן, זה לא עובר. כן. דן באדם שאפילו זהותו לא ידוע. כאשר הערך החשוב ביותר שיש בו הוא הדבקות באל. ערך הדבקות תהפוך להיות, הדבקות תהפוך להיות למעשה חלק אינטגרלי מעולם החסידי. והסיפור הזה שאנחנו הולכים לקרוא מצוטט על ידי הבש, לא כולו, אבל חלק ממנו, וברור לגמרי שהוא הושפע על ידי הסיפור הזה. לדעתי הסיפור הזה היה גם אצל קורדוברו, אבל הוא לא הביא אותו, הוא רק רמז למסקנה שמופיע פה. אז מצד אחד יש רצון לחנך אדם בדרך התרבות היהודית הרבנית, לימוד תורה. אבל לצורך הזה מביאים משלים שהם לא בדיוק עוסקים בלימוד תורה, כדי לחזק את הערך הזה. החלק הראשון של המובאה, שנמצא בשער האהבה, פרק ד', מדובר על זה שאדם שנמצא בדבקות, הוא לא מרגיש את הכאב שיש בו. ומשום כך, הדבקות בתורה היא מוציאה את האדם למעשה מהחיים הרגילים ומביאים אותו, הדבקות מביאה אותו למעשה לסוג של אקסטזה.
אני מתחיל לקרוא מהשורה השישית. מפני רוב הידבקו בתורה. זו הנקודה שאתם יכולים לראות. הנהגה, איך צריכים פשוט לנהוג. וכך כותב, וכך שמעתי מהרבה חכמים אחרונים שהיה להם דבקות גדול על זה בתורה, עד שלא היו מרגישים בדברי העולם הזה כלל. תהינו, אנשים יוצאים מן העולם על ידי דבקות בתורה. כי כמו שיבטל החושק כל שאר מחשבותיו ביותו חושק לחשוקתו, ותיבר בליבו אש אהבתה, עד שיוכל וישתה וישן בכל מחשבותיו בתשוקתו, כן צריך שיהיה אדם אהבת הבורא ברוך הוא. טוב, זה ערך, כמובן, הקצנה של ערך שנמצא בעולם הרבני, נמצא גם בקבלה, אבל מה שמעניין כאן זה הסיפור שבא להדגים את הדבר שהוא מקובל בכל מקרה. הסיפור הוא פחות מקובל, כפי שאנחנו נראה. כך נלמד ממעשה אחד שכתב רבי יצחק דמינק אוזל. העניין של מעשה, העולם החסידי ירבה בסיפורים כאלה. ובכלל זה הסיפור הזה. כי יום אחד מהימים יצא בת המלך מן המרחץ, והיר אותה איש מיושבי קרנות, והיינח, והיינח הנחה גדולה, ויאמר, מי ייתן אותה ברשותי לעשות בה טוב בעיניי? טוב, זה מעשה רגיל, נכון? יושב קרנות, מה זה יושב קרנות? אחד שהוא לא יושב בבית הכנסת ולא יושב בבית המדרש. הערכים הדתיים לא קיימים. גם מה שהוא מסתכל זה לא בדיוק לימוד תורה. רואה בת מלך, אני אחזור על מי בת המלך, והוא חושב בה. מה הוא חושב? שייתן אותה ברשותי. כנראה שבת המלך קרא מחשבות, בטען בת המלך, ותאמר לו, בבית הכברות יהיה זה, ולא אינה. היא נותנת לו למעשה סוג מסוים של דייט. אנחנו ניפגש לא פה, במרחב הציבורי, בית המרחץ, אלא בבית הכברות יהיה זה. כשומעו דבריה אלה, שמח, כי חשב שאמרה לו ללכת אל בית הכברות ולשבת לו שם. והיא תלך אצלו ויעשה בה כטוב בעיניו. אתם מסכימים שזה לא בדיוק סיפור מוסרי לכאורה רגיל. והיא לא לזה התכוונה. אבל רצה לומר, כי שם, דווקא, ישבו הקטן והגדול, הנער והזקן, הנקלה והנכבד, קטון וגדול, שמו. היא אומרת, אני בת מלך ואתה יושב קרנות, אתה חושב שאנחנו יכולים לקיים יחסים בינינו? זה אחרי המוות. אנחנו נהיה באותו מקום, ואז ההבדלים בינינו ייעלמו. אתם יכולים לראות, שתי גישות שונות, כאשר יצחק דמינק מביא עכשיו גישה שלישית. כי בת המלך, לא ייתכן שיקרב אליה אחד מהמון. ויקם האיש ההוא וילך אל בית הכברות וישב לו שם, ויקשור מחשבת שכלו, הביטוי אופייני ליצחק דמינק. יקשר מחשבת שכלו בה, התחיל לחשוב עליה, ותמיד יחשב בצורתה. ומראה חשקו בה, יפשיט את מחשבתו מכל מורגש, ושם אותה כולה בצורת האישה ההיא וביופיה. ויום ולילה תמיד ישב בבית הכברות. זאת אומרת,
הוא הולך, ולמעשה הוא מחכה לבת המלך בשר ודם. אבל בינתיים מה הוא עושה? הוא מתרכז על היופי שלה, על הצורה שלה ועל היופי. יש פה מצב של ריכוז מקסימלי. לא בבת המלך בשר ודם, אלא בדרך שהוא מדמיין את היופי של בת המלך. ושם יאכל וישתה, ושם ישן, כי אמר, אם לא תבוא היום, תבוא למחר. וכך עשה ימים רבים. מרוב פרישותו, מכל מורגש, כן, לקשירת מחשבת שכלו בדבר אחד תמיד, והתבודדותו, פה התבודדות זה לא שהוא לבד, אנחנו יודעים שהוא לבד. התבודדות זה, בלשון עם הביניים, ובקבלה, וגם בחסידות מדי פעם, זה ריכוז שכלי, שהוא מבודד את השכל ממה שקורה בסביבה. וחשקו הגמורה, נתפשפה נפשו מההרגשות, ושווה, דיינו, לשון ימי הביניים, הפכה, להידבק במושכלות, עד שמכל מורגש נתפשטה, ואפילו מהאישה דווקא, ודווקא בשם יתברך. זאת אומרת, הוא עשה תהליך. הוא התרכז בהתחלה בגופה של האישה, אחר כך ביופייה של האישה, אחר כך באל עצמו, והוא עובר תהליך של התעלות אינטלקטואלית. הוא מתחיל עם הגוף, עובר אל היופי, ועובר אחר כך אל האל, והוא מתרכז כל הזמן, והנקודה החשובה, הוא מתרכז רק בדבר הזה, והופך להיות שב, להיות, הופך להיות עובד שלם, איש האלוהים קדוש. מה יש לנו כאן? טרנספורמציה גמורה של יושב קרנות, שכנראה לא מתפלל ולא לומד תורה, וגם בית הכפרות כנראה לא התפלל ולא לומד תורה. אלא הוא עושה רק דבר אחד, הוא התרכז כל הזמן. והריכוז הזה לקח אותו. מן המורגשות, מה שכתוב פה, אל המושכלות, והוא הפך להיות איש אלוהים קדוש. מה יש לנו כאן? תיאור של אדם פשוט, הכי פשוט שאפשר לתאר בעולם היהודי, יושב קרנות, שהופך להיות לאיש קדוש. איזה איש קדוש? עד שתפילתו נשמעת וברכתו פועלת לכל עובדי דרכים. זאת אומרת, הוא לא אדם קדוש בלבד, אלא בשל קדושתו, הוא יכול להתפלל עבור אחרים, והתפילה הזאת נהנית. משום כך, כל עוברי הדרכים שיעברו דרך שם, סוחרים, פרשים, רגליים, אשר יעברו דרך שם, ייתו אליו ויקבלו ברכתו, עד שהלך שמו למרחוק. עד כאן לשוננו לענייננו. לצערי הרב, ברור מכאן שהסיפור היה ארוך. הוא אומר רק חלק קטן לענייננו, זאת אומרת, ללימוד תורה. בואו ננסה עכשיו לנתח מה קורה פה. אדם פשוט יכול להפוך להיות איש אלוהים, ובלי לומר את המילה הזאת, הופך להיות לצדיק. הוא אמר מילים קדוש, כמובן, תפילתו נשמעת, ברכתו, כל זה, אבל למעשה יש לנו דגם, כיצד על ידי ריכוז המחשבה באל, אדם משיג יכולות יוצא דופן, שעוזרות לאנשים אחרים. ואז, כדי להצבן אותנו יותר, אומר דוד אש, עוד העריך שם במעלת הפרוש ההוא. אתם מבינים למה אני רוצה למצוא את הספר הזה? כי פה אנחנו רואים דגם של מה יהיה אחר כך בחסידות הצדיק. פשוט אדם
הופך להיות מרכז של החברה, הוא נמצא בשוליים בהתחלה, נכון? הוא יושב קרנות. נמצא בשוליים של החברה, יהודית או בכלל. פה הוא הופך להיות למרכז החברה. אומנם מרכז של חברה מסוימת. אלה שמסובבים, פרשים, הולכי דרכים וכו'. אבל כולם הולכים אליו, נוטים מן הדרך, כדי לקבל את ברכתו. הסוג הזה של מחשבה, שכנראה באה מעולם הצופי, אני מדבר על המקור עוד מעט, מתואר כאן כדרך להבין יותר טוב את הדבקות בתורה. אתם מבינים שהוא מביא את הטקסט הזה לא כדי לבדר אותנו. הוא מביא את הטקסט הזה לומר, תראה, אפילו אדם שלא לומד תורה ולא מתפלל, הוא יכול להשיג את הדברים האלה. על אחת כמה וכמה כשמישהו לומד תורה. מובן, הוא לא מביא את זה כדי לפאר את התפיסה הזאת של אנשים פשוטים, אלא הוא רוצה לומר, גם את אנשים פשוטים יכולים להפוך להיות לעובדי אלוהים. מי שמכיר קצת את תולדות המחשבה המערבית, הוא ירגיש מיד שמאחורי כל הסיפור הזה נמצא מי? אפלטון. כשאתה מסתכל קודם בדבר מורגש, ולאט מעט אתה עולה למעלה, עולה למעלה, עולה למעלה, עד שאתה רואה את היופי, העליון. המשל הזה של אפלטון הגיע, בדרך שהגיע לצופים, הצופים הוסיפו את העניינים הדתיים, ויצחק דמינקו קיבל את זה. ומשם קיבלו את זה החסידים. ואז הוא מביא המשך. וכתב שם רבי יצחק דמינקו עוד ציטוט אחד. עליו השלום, במעשיות הפרושים, זה הספר שהייתי רוצה למצוא, שמי שלא חשק לאישה, הוא דומה לחמור ופחות מזה. והטעם, כי המורגש צריך שיבחין העבודה האלוהית. זה ביטוי חזק מאוד, זה מה שקורדוברו כן מביא. אז ברור שקורדוברו הכיר את זה. את המסקנה הזאת. מי שלא חשק לאישה, תמיד שאין לו אנרגיות. הוא לא יוכל לעבוד גם את אלוהים. אז הנה דוגמה של טקסט אפלטוני, צופי, בלבוש עברי. היה נמצא בעברית כנראה בתחילת המאה ה-14, יצחק דמינקו, היה בצפת, הבש מצטט אותו. עכשיו, לא כולו, אבל הוא אומר, כמו שכתוב, אצל יצחק דמינקו, והוא מביא את הסוף הזה של מי שלא חשק לאישה. ופה אנחנו יכולים לראות מה ניסיון להשתמש במעשיות, אחר כך משלים, כדי לתאר ערך דתי עליון. בהמשך למה שאמרתי בשיעורים הקודמים, המשל הזה סובב סביב בת מלך. אתם יכולים לראות שזה הוא הופך להיות למעשה למתרכז בבת המלך. שאלה שאני לא רוצה להרחיב עכשיו את הדיבור עליה, באיזו מידה בת המלך באה? זו שאלה מעניינת שאני לא יכול להיכנס עכשיו. אבל אם אנחנו מניחים כמו ב טרמינולוגיה הקבלית, שבת המלך זה השכינה. והוא בסוף נדבק בשכינה, במקור של בת המלך, כמו שדיברנו אתמול. אז מסתבר שבת המלך נתן לו פגישה והיא באה לפגישה. בתור היופי, העליון, האלוהי. הוא דבק בה, ולא במקרה כתוב דבק. ועל ידי זה הוא הגיע לדרגה שהוא הגיע. מרוב אהבת התורה, ועכשיו הוא מביא את המסקנה כדי שתבינו שהוא רוצה לומר משהו אחר מאשר מה שאני עושה כשאני מוציא את הסיפור הזה מהקשרו. מרוב אהבת התורה והדבקות בה שיגע. זאת אומרת, הוא עזב דברי העולם הזה.
יש שאלה מעניינת, באיזו מידה אנחנו יכולים לדבר פה על סקפנות. מי שהולך לבית כפרות ולא יצא משם, אפשר לתאר אותו כסקפן. יש לי ספקות לגבי הדבר הזה, אבל אני רוצה לעבור עכשיו לטקסט אחר של איציק דמינקו, ששמו לא נזכר, אבל זה די ברור, מהקשר, שנמצא גם הוא בספר ראשית חוכמה, וגם הוא השפיע על החסידות. בעמוד השלישי, נו, נו, זה רק מה קורה פה? זה בעמוד הראשון. כן, בעמוד הראשון. הוא מביא סיפור אחר. התנאים והמוראים שהיו עוסקים מקצת היום במלאכתם, זה אנחנו יודעים מהתלמוד. הם היו עוסקים קצת, אמנם הייתה מלאכתם נעשית על ידי אבריהם הנגלים, אבל אני קורא ומחשבתם בנפשם את הדבקה בשם יתברך. ובתורתו, אתם רואים את הדמיון בין זה ובין מה שקראנו קודם. ובתורתו, ואל יקשה בעיניך הדבר הזה, שכתב בספר מעשה החסידים, כמו שראינו מעשה בטקסט הקודם, נמצא בכתיבת יד. דוד השומר, יש לי כתב יד, ולדעתי זה אותו כתב יד שממנו הייתי קודם, שחסיד אחד היה מתבודד מהמתבודדים, הפורשים מענייני העולם הזה לעולם, ולעולם דבק בשם יתברך, וממשך הזמן בא החסיד ליישוב, ולא הכירו בו, עשהו שמש בית הכנסת. כשהיה נותן שמן, השמן, בנרות, היה שופך מהשמן בחוץ, כי מרוב דבקותו לא היה יכול לכוון לתת שמן בתוך הנרות. זאת אומרת, מי שנמצא בדבקות, הוא כבר לא מתפקד בתוך העולם הזה. אפילו לשפוך שמן, הוא לא מסוגל. והחכם, וחכם הקהל, הבין הדבר ואמר, השמש הזה ראוי שיהיה חכם במקומי, ואני אשמש תחתיו. אבל כיוצא בזה נאמר, באהבה תשגה תמיד, כי מרוב אהבת התורה והדבקות, וישגה בדברי העולם הזה. אתם ראיתם, אתם רואים שזה בדיוק אותו דפוס. דיינו, מתבודדים, למעשה נמצאים מחוץ לחברה בהתחלה, מתבודדים, פורשים וכולי, נכנסים לחברה האנושית, והחברה האנושית הם לא מתפקדים מי יודע מה, אבל מי שמבין, מבין שבגלל דבקותם ולא פיחות מעלתם, הם לא מצליחים לעשות את זה. דהיינו, מעלת הדבקות היא מעלה גבוהה מאוד, והיא ניכרת על ידי אנשים. ואם אנחנו ניקח את שתי הדוגמאות האלה, וגם שתי הדוגמאות שהובאו על ידי החסידים במאה ה-18, אנחנו נבין שבדרך מסוימת צפת היא מקום מעבר, הטקסטים שבצפת, מקום מעבר מיסודות צופים, עם המקורות האפלטוניים שלהם, אל מזרח אירופה, וכדי להשתעשע באחד הספרים שכתבתי לחסידות, אמרתי, אם אתם רוצים לראות את הפלטוניקאים האחרונים, תלכו למאה שערים. תודה רבה. האם יש שאלות? מה השאלה? כל זה נכון, רק שאני לא מבין מה השאלה הראשונה. אתם רואים את השאלות?
טוב, כתוב, בפרטי סימונים בעלי הקבלה הם בעלי מידות, 13 מידות הבורא ו-13 מידות שהתורה נדרשת, האם אין לומר שהמבנים המורכבים של הרמ"ק הם בדרך לימוד התורה, אפשר ששיטת החשיבה ופיתוח התלמוד מבוססת עליהם, שזה נושא עיקרי יותר מכוונת התפילה גם אצל רמח"ל. טוב, זו שאלה עצומה, של מה זה תולדות הקבלה. אם הקבלה מושתתת על העולם הרבני, או העולם הרבני מושתת על הקבלה. אני דוגל בתפיסה הראשונה, העולם הקבלי הוא מפתח, מעצים דברים שנמצאים בעולם הרבני באמצעות תפיסות תיאולוגיות, וכך נוצרה הקבלה. שאלה שנייה, מה עניין המידה? עוד פעם, קו המידה, אני אדחה את זה עוד פעם. זה שאלות מאוד טכניות, זה ייקח הרבה זמן לענות ואנשים לא יבינו. האם כל דבר הוא ממשיכיו, שאפו בסופו של דבר להפוך את הקבלה לנחלת הכלל, או שהעדיפו שהיא תישאר בקרב המקובלים המלומדים בלבד? לדעתי, דוידש וגם אברהם אזולאי, בצורה מכוונת, פנו לציבור יותר רחב. משום כך, הם עשו מה שאמרתי קודם, שברו את התיאולוגיות, כי קהל הרחב אין לו זמן לשבת ללמוד שנים את כל תורות הספירות, הבחינות של הספירות, וזכר ונקבה בכל אחד מהספירות. זה היה מרחיק אותם מחיי, דרך החיים היהודי. אם היו יושבים ולומדים כל הזמן את כל זה, אנשים רגילים, משום כך, אני טוען שלמעשה גם דוידש וגם אברהם אזולאי וגם אחרים שכתבו ספרי מוסר או ספרי הנהגה, הם רצו לקצר את הדרך. הם ידעו אמנם את התפיסות התיאולוגיות של קורדוברו, אבל הם חשבו שהתפיסות התיאולוגיות האלה מסובכות מדי, והם הנגישו את העולם הקורדובריאני בדרך שאפשר יהיה להתנהג בצורה אידיאלית. לדעתי, אני עונה לשאלה, הם התכוונו להפוך את הקבלה לנחלת הכלל. אם קורדוברו הלך והעתיק בכתב ידו את ספר פרדס השימונים לשלוח אותו לאיטליה, אין איזה משמעות אחרת, הוא רצה שיתפס, וזה נתפס, וזה זכה להפצה, וזה, אף אחד לא אמר שזה בניגוד לקורדוברו. נוסף לכך, קורדוברו אולי הראשון, שלא רק למד קבלה בגיל צעיר מאוד, וכתב את פרדס רימונים בגיל 28, אלא גם באחד הספרים, הוא אומר במפורש, אפשר ללמוד קבלה מגיל 20 ולא גיל 40. מי שאומר דבר כזה, הוא אומר שזה צריך להיות יותר פתוח, ולא יותר סגור. האם הרעיונות הקבליים העוסקים במיניות ואלוהות ועיקרון של זיווג בעולם האלוהי אשר מהווה יסוד קוסמי להוויה כולה, עם רעיונות האלה וכן לשון המינית השקופה לעתים שבמסורתם או באים רעיונות האלה, אם זו יצירה מקורית של המקובלים? זו שאלה מסובכת. דווקא בדתות קמאיות יש לנו אלים ואלות וזיווגים בלי סוף. אתם יודעים שבסיני מצאו כתובת על האל ואשרתו, בעברית, כן. הייתה אשרה, נכון? אז בדתות הקדומות הדברים האלה נמצאים. מבחינה זאת המקובלים לא המציאו. מתי הדבר הזה הופיע? האם הוא הופיע בקבלה או שהוא הופיע לפני זה?
לדעתי הדבר הזה נמצא במינון מאוד קטן, כבר בעולם של חז"ל. אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, מתקשטת וכל זה, זה בטקסטים רבנים, מסכת ברכות, למד ה'. מי שאוכל צריך לברך, כדי להודות למי? לאביו ואימו, אביו, הקדוש ברוך הוא, אימו, כנסת ישראל. זה כתוב במסכת הראשונה שלומדים, אפילו כתוב פעמיים, בשני דפים שונים. מה זאת אומרת אביו ואימו? מה זאת אומרת שכנסת ישראל היא אימו? אני מדבר עכשיו על תפיסות חז"ליות מקובלות לגמרי, לא באיזה כתב יד ניתח. כך שהמקובלים העצימו מאוד את הדבר הזה, אין שום ספק. אבל עצם ההופעה של המונח שכינה, שלא נמצא במקרא, אצל חז"ל, זה דבר תמוה. למה להמציא מונח תיאולוגי כל כך חשוב לשון נקבה? ועל זה אני יכול להרחיב הרבה, אבל אין, זה לא המקום. זאת אומרת, יש לנו שאלה, הנה, יש פתאום מונח חשוב מאוד בלשון נקבה. והוא ילך בקבלה ויזכה להפצה עצומה. אבל השאלה, מה זה עושה בחז"ל? למה בחז"ל יש לנו דבר כזה? ולמה הביטוי כנסת ישראל גם זה נקבה? ולמה כנסת ישראל היא אימה? ואם תסתכלו טוב, גם בנביאים, בישעיהו סמך, גם כאילו אומר הקדוש ברוך הוא, אני נתתי גט לאמכם? מי זה אמכם? זה נביא, כן? אז הסיפור הזה הוא סיפור מרתק, שלא היה נוח לכל מיני תיאולוגים יהודים. אז שמו אותו בשוליים. אמרו, כן, זה נקבה, אבל זה לא מיני. אבל כתוב אימא, כן? טוב. זה נושא עצום לסדרה, זה לא לשאלות כאלה. טוב, הסיפור שלי, איתן הרי מזכירה סיפורי יבש, כן? זה מזכיר סיפורי יבש, גבש לקח מפה. יש סיבה מאוד טובה. האם המושג ספירות גם מופיע אצל צופים? לא. הצופים יש להם תפיסות אחרות, והמקובלים לקחו את זה מספר יצירה וחיבורים אחרים בעולם היהודי. האם אין כאן תפנית גדולה מתורת קורדוברו שראה את חשיבותה של פעולת האדם בהבאת ייחוד אינסוף ושכינה על ידי תפילה ומעשים? ודוידש מדגיש את הדבקות השכלית. תראו, משפט שלא אמרתי ואני רוצה להדגיש אותו עכשיו. קורדוברו, בלי שום ספק, היה גאון מבחינה אינטלקטואלית. לכתוב את הדברים האלה ולזכור רק מה שהוא כתב, אני לא מדבר על כל הספרות העצומה שהוא קרא. אפילו לזכור מה שהוא כתב זה רק גאון. היום ממחשבים לא יכולים לעשות את זה. משום כך, יש לו דעות שונות, מקומות שונים. הוא לא פילוסוף סיסטמטי, כמו שניסו לתאר אותו במחקר. כיוון שהוא כתב פירושים על חיבורים שונים, הוא נסחף אחרי התוכן של החיבורים השונים. ולא תמיד כתב דברים שתואמים מה הוא כתב במקום אחר, למרות הזיכרון העצום שהיה לו. כך, כשניגשים לקורדוברו עם השאלה, אם הוא אמר פה ואמר שם וזה לא תואם, אז משהו לא בסדר, אז אני אומר, זה בסדר גמור. זה מאוד אנושי. גם פילוסופים גדולים כמו קאנט היו סתירות. והיה צריך שנים לחשוב מה הוא עושה עם הסתירות האלה. של פילוסוף שכל מה שהוא עשה זה רק לבנות שיטה. קורדוברו עשה עוד כמה דברים אחרים. הדבקות השכלית נמצאת במפורש גם אצל קורדוברו. באמצעות, הוא לקח מטקסטים קבליים מסוף המאה ה-13, ובכלל זה, מיצחק דמינקו. האם יש
כוונה להעלות על מעלתם של פשוטי העם, ולמה? אני מניח שהכוונה הכללית הייתה של האליטה היהודית להעלות קצת את עמך. לא כולם הדגישו את הדבר הזה כדבר, כמשימה, אבל ברור לגמרי שהם היו מעדיפים. אני לא אומר על זה על כל המקובלים, כי היו מקובלים שלא, שהבינו שזה אי אפשר. אבל באליטות מסוימות, ובייחוד קורדוברו וממשיכי דרכו, הם התכוונו להעלות את כמה שאפשר את העם. למה? בגלל שכך תבוא הגאולה. אצל אפלטון, כמה שאני מבינה, מדובר על התבוננות רציונלית. כאן מדובר על תשוקה והתבוננות מסוג אחר. הדמיון הוא בדבקות, אבל אולי לא במהות. ברור לגמרי שהם לא קראו את אפלטון. כנראה לא הצופים, ובוודאי יצחק דמינקו ודבידש. ובוודאי יש שינויים. אפלטון, הדיון שהזכרתי קודם, הוא שם בפי אישה, דיוטימה, שגם זה דבר יוצא דופן. ויש שינויים, אין שום ספק, כשהדבר הזה נכנס לתוך דת מונותאיסטית. אפלטון, כידוע לכם, לא היה בדיוק מונותאיסט גמור. כשהצופים לקחו את התפיסה של אפלטון, הם הכניסו את זה למסגרת שהיא מסגרת הרבה יותר דתית. ותמיד כשמדובר על העברה, מדובר על אי-הבנה ועל עיוות. זה התרבות, כל התרבות האנושית היא ככה, לא הדבר הזה. אתה מעביר רק מה שאתה חושב שראוי להעביר, ומי ששומע, שומע רק מה שהוא חושב שצריכים לשמוע, ולא מה שנאמר לו. אז המצב הזה הוא מצב אנושי רגיל. האם יש תיאור לטכניקה של דבקות? כן, יש תיאורים גם אצל יצחק דמינקו, גם אצל קורדוברו, בייחוד אצל דוידש, ואחר כך בחסידות. אבל אין טכניקה אחת, אני רוצה להדגיש, יש טכניקות שונות. יש כאלה שמדברים על דבקות הנפש, יש כאלה שמדברים על דבקות השכל, יש כאלה שמדברים על דבקות להיות דבק באל, באופן כללי, לא שכל ולא נפש, אלא לעשות, כמו שכתוב במקרא, בדברים, לעשות מה שהאל אמר, זה מה שנקרא לדבוק באל. אם תסתכלו בספר דברים, דלת דלת. אז דבקות יש איזה מגוון גדול של טכניקות, שלפעמים דומות, לפעמים לא דומות, כיוון שמה שדבק הוא לא תמיד אותו דבר. פעם נפש, פעם שכל, פעם התנהגות. האם אפשרי לאדם מהשורה, שאינו בעל משפחה ועבודה, להגיע להשגת האל באמצעות, כמו הדבקות? כל המקובלים, עד כמה שאנחנו יודעים, היו בעלי משפחה. אני, אין לי טרמומטר לבדוק עכשיו למה הגיעו או לא הגיעו. אני מדבר עכשיו על מה הם כותבים, למה הם שואפים, למה הם רוצים לעודד אנשים אחרים. ולומר לכם שמישהו הגיע או לא הגיע, זה אין לי שום מושג. ובאמת, באחד הספרים שעסקתי בדבקות, הקורא הנכבד, שזה אמר לי שזה לא בטוח שהבשט, למשל, הגיע לדבקות. התשובה שלי להוצאה לאור הייתה מאוד פשוטה. בעולם הבא, אני אפגוש את הפש, אני אשאל אותו. בינתיים, הוא אומר, אני עוסק במה שהוא אומר, ולא במה שהיה במציאות. אז אני רואה שתם הזמן, תודה רבה, אני מפגש מחר.